תחילת עושר מוחלט, זה לא ידחוף אותך לחשוב חיובי. אפילו יכול להרחיק אותך מלחשוב חיובי, כי להגיד, לא, לא, אני לא רוצה לזייף, אני רוצה את האמת, רוצה את האמת, נגיד. זאת אומרת שכדי לחשוב חיובי, אתה צריך בעצם לרצות את הטוב הספציפי שנובע מחשיבה חיובית, פלוס לדעת איך לחשוב חיובי, שזה הנושא של, של ההפכים. עד כאן הבנת? למה זה הנושא של ההפכים? יפה, עכשיו, איך משפרים את היכולת לדעת לחשוב חיובי? מה זה לחשוב חיובי? לקחת חיסרון ולהפוך אותו ליתרון, או לקחת חיסרון ולהפוך אותו ללא משנה. לחשוב חיובי, היכולת לחשוב חיובי תלויה ביכולת שלך לקחת חיסרון ולהפוך אותו ללא משנה ומשם ליתרון. וזה זה תלוי. היכולת שלך תלויה בלקחת דבר מחויב כרע, להפוך אותו לאפשרי, למחויב טוב. וזה זה תלוי. עכשיו, אם אתה לא יודע לקחת דבר רע ולהפוך אותו לטוב, אם אתה לא יודע לקחת דבר, וזה תלוי בכמה אתה יודע לראות את ההפכים, אם אתה לא יודע לקחת דבר ולראות את ההפך שלו, אז גם אם אתה ממש רוצה להרגיש טוב, אם אתה ממש רוצה לחשוב חיובי, אתה אומר, אבל איך אני יכול לחשוב חיובי? אני לא יודע איך. ולכן, קודם כל צריך לשפר את המיומנות, לראות את ההפכים. קודם כל באופן כללי, כמה שיותר הפכים לתרגל, אחר כך להפוך את זה גם ברמה של חוויות ופירושים ודברים, גם להפוך את זה ללא משנה, גם להפוך את זה למרע לטוב. זה אחד. שתיים, אתה צריך להחליט שאתה גם רוצה את העושר היחסי. כי חשיבה חיובית היא עוזרת רק לאושר יחסי, לא לאושר מוחלט. אם אתה רוצה תחושת שלמות, חשיבה חיובית לא יכולה להביא לך את זה. בוא לא נדבר על אושר כרגע, אלא... לא, רק אמרתי שהרבה פעמים הבן אדם יודע ולא עושה את זה, כי הוא לא... כי הוא אומר, לא, אני רוצה משהו אחר. אבל נניח שאתה רוצה, כן, אבל נניח שאתה רוצה את החיובי, נניח, אז אתה צריך לפתח מיומנות. אבל יש לך דוגמה לתת? כן. נגיד, נגיד אימא, אימא שלי, היא רואה את החצי הכוס המלאה בכל דבר, הכל זה נפלא, הכל זה טוב. באמת, היא רואה את חצי הכוס המלאה בלראות את חצי הכוס הריקה? אתה לא מבין שאלת למה שאתה אומר שהיא רואה את חצי הכוס המלאה כבר שללת אותה? למה? מה, אתה מנסה להעמיד פנים? אבל למה? אתה מתכוון לומר שביחס אליך היא מצליחה להעמיד פנים שהיא רואה את חצי הכוס המלאה. כן, כן, זה מה שאני רוצה להגיד, שזה, אני רואה שזה מבוסס על שקר מסוים, על, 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 על זווית מסוימת, שזה לא, זה לא האמת, זה לא המציאות, כאילו, אבל זה... זה כן האינסטינקט שלה, זה כן האוטומט שלה לראות את הדברים בצורה כזאת, זה כן כאילו מה שקופץ לה. דרך, אני אתן לך דוגמה, לדוגמה, זה דרך הגנה. אבל יש אנשים שהם, מה זה אופטימיסטים? אנשים שיש להם... דרך הגנה, דרך התמודדות וכו' וכו'. למה? כי בן אדם נגיד לא מסוגל לחשוב שיהיה רע, אז הוא אומר, לא, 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 יהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב. עכשיו, לא בגלל שהוא באמת חושב שיהיה טוב, הוא פשוט לא מסוגל להכיל את היהיה רע. לא תמיד זה ככה. לא? לא תמיד זה ככה. ותמיד זה ככה. לא נכון. את אומרת שזה לא נכון. נכון. ואני אומר שזה. לדוגמה. כן, אתה יכול להגיד באופן מוחלט? אני מסביר לך משהו פשוט. בן אדם, בטבע שלו, למה שהוא ירצה לחשוב ככה ולא ככה? מה הסיבה? כי זה עושה לו טוב יותר לחשוב ככה ולא ככה. אבל זה לא משנה כל כך אם זה מוחלט או לא עכשיו. מה שמשנה זה משהו אחר. הרבה פעמים האופטימיים, הם הפכו להיות אופטימיים כמנגנון הגנה. הם פשוט לא מסוגלים. הם יהיו פסימיים, הם לא יוכלו לתפקד. אז הם פשוט מרוב הפחד, אז הם... אז הם אומרים אנחנו אופטימיים. אתה אומר שהם בכלל פסימיים, וזה רק הם מחפים על זה על ידי איזה שמתנגדים לפסימיות. לדוגמה, אותה אחת שזכרנו אותה קודם, יכול להיות שהיא כל כך שלילית, שהיא לא מסוגלת להיות בדיכאון, היא גם יודעת שאם יהיה בדיכאון, היא תתאבד. היא אומרת, אין, כדי לא להגיע לזה, אני תמיד אגיד נמצא את הטוב. עכשיו, אבל מה הבעיה בשיטה הזאת? הבעיה היא שזה לא תמיד עובד, כי אתה יודע, אתה יכול לראות חצי הכוס המלאה עוד ועוד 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 ועוד, עד שזה לא יעבוד לך יותר, עד שאתה לא יכול לראות יותר חצי הכוס המלאה. ולכן, אם אין לך שיטה ברורה, אם אין לך מתודולוגיה, אם אין לך דרך איך להפוך מרע לטוב, מטוב לרע, אתה בסוף יש איזה גבול. העניין שכן, כן יש, אם בן אדם נכנס לסאגה של חשיבה חיובית, אלא זה דבר, גם היצירתיות שלו בעניין, מגיעה מתוך המקום הזה והוא מתחיל לבנות. מה? כלומר, אם אני חושב שלילי, אז... לא תעלה לי השראה מסוימת שיכולה לעלות. מה אתה חושב שלילי? רואה את היתרונות אותם, את החסרונות אותם היתרונות. נגיד אובייקטיבי. אובייקטיבי זה חסרונות באופן שווה.
אומרת לראות את ההפך אבל בזמן אמת בסיטואציה? נגיד באופן שווה. באופן שווה, כן, אז? אז... אז זה לא נראה לי שיש יותר יתרונות מחסרונות או יותר חסרונות מיתרונות. אז כאילו אני לא... אבל אתה גם כן. אתה גם לא וגם כן. כן, גם כן זה מבוסס על החוסר איזון. טוב, טוב, מה אתה מנסה לומר אז? מה השאלה? אני אומר שנראה לי שכן כדאי לבחור בחוסר איזון, אם כבר אז זה חיובי. כאילו ל... ואז גם תעלי לי השראה מהכיוון החיובי. אבל בן אדם שהוא רואה כל הזמן חשיבה חיובית, גם כן אין לו אינטרס לעשות שום דבר. הכל חיובי, אז למה לשנות? אם בן אדם חשבי... האמת, כבר אמרנו שבאמת שלו בפנים זה לא שזה חיובי, שיש לו מלא אג'נדות והרבה חסרונות, אבל הוא כן מתעסק ב... מה אתה רוצה בסוף? אתה רוצה להגיש יותר טוב? כן, נכון? כן. מה האינטרס שלך בסיפור? כן, ברור. בוא נחשוף את האינטרסים. מה האינטרס הסמוי שלך בסיפור? אתה רוצה להרגיש יותר טוב? זה לא סמוי. אה? לא סמוי, כולנו רוצים להרגיש. טוב, טוב. מה אתה רוצה, דני? להרגיש יותר טוב? כן. כדי להרגיש יותר טוב באופן מוחלט, אתה צריך לצאת מהמשחק. כדי להרגיש יותר טוב באופן יחסי, אתה צריך לראות יותר יתרונות מחסרונות. אוקיי, עכשיו, איפה שאתה כבר ראית יתרונות, אין בעיה, למרות שאפשר לשדרג אותך לראות עוד יתרונות. אבל איך אתה יכול לראות? איך? אני מסביר לך. תקשיב. תקשיב, מסביר לך, ככל שאתה תקום בבוקר ותיקח כמה שיותר דברים שנראים לך רעים, גם שהם לא מציקים לך, ותגיד, אני חייב למצוא מה טוב בזה, חייב למצוא מה טוב בזה, חייב. אם אין לך כוח לעשות את זה, תתחיל להתרגל לסבול, זה מה יש. אין לך כוח לברוח, תצבור את הכוח למכות של עוד מעט. זה מה יש. יש לי שאלה, כאילו בעניין הזה, דוגמה קטנה. כן, לדוגמה. לדוגמה, אוהב לי הראש. מה טוב בזה? למשל, כאילו, בן אדם שיש לו מיגרנות. ימי חופשה. אה? מה שאתה? תראי מה, צריך להביא לך מה טוב בזה? כן, כאילו, מה היתרון בזה? מה רע בזה? כואב, הראש. מה רע בזה? זה נותן תחושה לא... רע? לי. יפה, למה? אני רוצה את זה. כן, כן, לא רוצה את זה. למה זה רע לך? זה לא נעים לי. למה זה לא נעים לך? אנחנו תוכלו ניפול... גברתי, תני לי בבקשה תשובות למה שאני שואל. למה זה לא נעים לך? כי זה לא כמו שאני רוצה. אני לא רוצה שיחה. ולמה את לא רוצה שיחה לחרוש? אני לא מבין אותך. את הולכת לעבוד, ומתאמצת לעבוד, בשביל לשמור על הבריאות שלך, ואין לך מושג אפילו למה את רוצה לשמור עליה. זאת אומרת שאת סתם מתאמצת. הרי כל הסיבה שאת קם בוקר לעבוד, או אחת הסיבות המרכזיות, זה כדי שבסופו של דבר שלא יכאב לך, נכון? אבל למה את לא רוצה שלא יכאב לך? את לא יודעת. זאת אומרת שאת כל המאמץ הזה את עושה, ואת לא יודעת למה. כאילו עובדת, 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 ואת לא יודעת בעצם למה. נו, אז מה יגרם בזה? מי אמר שיש היגיון? אז אני שואל אותך. לא יודעת, אתה מנסה אולי לחפש היגיון. אז אני שואל אותך, למה את לא רוצה שיחה בחרוש? תן לי את התשובה. שאני נגיד יודע למה אני לא רוצה. שאת הסיבות שלי. אבל אני לא מתלונן. את מתלוננת, שואל אותך למה. מה, הדבר היחידי שואל לי, זה פשוט לא נעים לי. כן, אבל למה זה לא נעים לך? כי אני לא רוצה את זה. למה אני לא רוצה את זה? כי זה לא נעים לי, כי זה לא רוצה את זה, כי לא נעים לי, כי אני לא רוצה את זה. כן, מעבר לזה מה אני יכולה להגיד? את האמת. תתחיל לעשות פה, קודם שאמרתי לו, תביא את האינטרסים, ישר אמרת, צחקת איזה אינטרס סמוי, אינטרס גלוי. תביא גם את האינטרסים שלך, אל תצחק כי אתה לא יודעת, אין לי אינטרסים, אני פשוט רוצה את זה וזהו. אבל אני באמת לא יודעת כאילו מה עוד אין. מתממת, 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 מתממת את. צריך לשים אותך מול עורכי דין קשוחים, את תתני את כל המידע. למה? אבל זה, תראה, כאב ראש, אל תנסי שאני אראה אמפתיה, שאין לי גלות שאני אגלה אמפתיה כלפיי, אוקיי? תראה, תבין. לא, אני לא... אין, את תתני לי את המידע, ואת תפסיקי להסתיר פה מידע, אז תסביר לי... לא צריכה את האמפתיה שלך בכלל, אני צריכה רק להבין מה הסיפור שם. אני לא מבינה את הסיפור. אבל את משחקת אותה תמימה, אין לי שום אינטרס, אני לא יודעת, אני סתם. אני לא רוצה, תראה, אפשר להגיד שזה אינטרס, אני לא רוצה להרגיש רע. למה? למה את חושבת שכאב רע? כי זה רע, כי זה כואב, כי
כאילו... איך אפשר להתקדם ככה? אני לא יודעת. למה זה רע? כי זה רע. אני לא יודעת, מתאמנת. מביאים לך מכות עם... טוב, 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 באיזה גיל לך עכשיו? בואי ננסה לבדוק. אבל מי חושב שזה רע? תראה, אל תנסי, אני מסביר הרבה פעם לגלות דרכי אמפתיה כלפייך. אל תנסי ליצור הזדהות. אני יש לי את הסיבות שלי, לך את הסיבות שלך, רק תדאגי לעצמך עכשיו. אז מי החליט שזה רע? אז אני החלטתי שזה רע? זה כמו נגיד איזה דוגמה, נגיד שיש מישהו, איזה טייקון שיש לו בנק. את חייבת לו כסף. אז את אומרת לו, אז אמרו לך, תחזירי את הכסף. אם לא, אני מוצא לך הוצאה לפה. אתה אומר לו, תגיד, אבל גם אתה לפעמים חייב כסף. אומר לך, תקשיבי, את תטפלי בבעיות שלך. את חייבת כסף, תשלמי, לא יודע מה עכשיו אני... את תדאגי לעצמך. אם לך רע, את אומרת, כן, גם לא רע. מה איתך? מה אכפת לך שלך כואב ראש? אכפת לי, אבל... למה? ככה אני רגילה, אני יודעת, אין לי... תשובה מדהימה, ככה אני רגילה. טוב, תעזור לי, אני לא יודעת מה להגיד לך. זה לא נעים. לא רק זה, הרבה דברים לי לא נעימים. כן, למה? תגידי, כי אני רגילה לחשוב שזה לא נעים. את יודעת רגילה למשהו אחר? את חושבת שהתחושה הספציפית של כאב ראש, את חייבת לחשוב שהיא רעה? זה מפריח לעשות דברים אחרים, שאתה עושה בדרך כלל, שלא כואב הראש? יכול להיות. זה אחד הדברים הטובים בכאב ראש. יכולה לנוח. אני אמרתי את זה קודם, שאת לא צריכה ללכת לעבודה, יש לך חופש. אומרת, וואלה, איזה כיף, כואב לי הראש, עכשיו יש לי תירוץ טוב, למה אני נותק את הטלפון? יש אנשים שעד שהם לא חולים, נגיד, לא יוצאים לחופש. רק מלאך המוות יכול להוציא אותם לחופש, מהעבודה. אם אתה לא מת, אתה לא יוצא לחופש, זהו. אני רוצה להגיד את הנקודה, זאת אומרת שאני יכולה להחליט... סתם, תראי, מה האמת? תקשיבי, מה האמת? תקשיבי רגע, תקשיבי, מה האמת? שלשאול איך אני יכולה למצוא את הטוב בכאב ראש, זו שאלה גדולה, זו לא שאלה קטנה, כי כאב ראש זה נחשב למאוד מאוד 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 רע. ולכן לשאול איך אני יכולה למצוא את הטוב בכאב ראש, זו שאלה גדולה. בוא נתחיל באיך למצוא את הטוב בדברים קטנים. כאב. מה נתחיל בדברים קטנים? חוץ מכאבים, אבל בשאר הדברים את מוצאת את הטוב. כמה ממש. יפה, נתחיל בקטנים. את קמה בבוקר, את מחפשת את הנעליים. אבל מה לעשות? יש לך 10 חדרים, את לא מוצאת את הנעלה. את מוצאת מה טוב בזה? סתם, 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 משהו הרי. את קמה בבוקר, אין לך 10 חדרים, יש לך חדר אחד. מבואסת מזה שזה חדר אחד ולא 10. אוקיי, את מוצאת מה טוב בזה? יפה. בואי נתחיל שם, בדברים הקטנים, לפני שאת רצה לי, אם חותכים לי את האצבעות ושופכים עליי שמן רותח, מה טוב בזה? חכי, בואי נתחיל בדברים הקטנים. מה טוב? אם את אומרת, אין לי כוח. נכון. אוקיי. משתזה בצערך. האמת היא שזה לא... התחיל להתעסק בזה כל היום. קחו דוגמה נגיד לגבי היהודים. יהודים תשעה באב, נכון? תשעה באב יהודים, יש קשר בין המילים, יש קשר. עכשיו שימו לב. למה יהודים יוצאים בתשעה באב? כי הם רואים כל דור שלא נבנה בעמיו, כאילו נחרב בעמיו. יפה. עכשיו, אז מה היהודים אומרים? יודעים, אנחנו מוכנים לצום בתשעה באב. למה? כי הוא נחרב בגללנו, כי אם היינו זכאים, בעלי זכות, הוא היה נבנה בימינו, אוקיי? מה היה נבנה? בית המקדש. יובי, למה אתה צריך לצום? כי אתה אומר, תראה, אם אני הייתי מספיק צדיק, בית המקדש היה נבנה. אז לכאורה, אז למה אתה צם בתשעה באב? כי בית המקדש לא נבנה. באמת, ואתה רוצה שהוא ייבנה? ברור שאני רוצה שהוא ייבנה, והוא לא נבנה, אז אני צם. אבל אם אתה כל כך רוצה שהוא ייבנה, לא, אז תחזור בתשובה והוא ייבנה. הרי אתה מאמין שאם הוא לא נבנה בימיך, אז בגלל שאתה לא מספיק צדיק, אז תחזור בתשובה, אם אתה באמת כל כך רוצה בית המקדש, אז תהיה צדיק והוא ייבנה. אז אין לי כוח להיות צדיק, בוא נצום פעם בשנה, נסגור את הסיפור. אתה לא, אם אתה באמת רוצה שייבנה בית המקדש, ואתה חושב שהוא נבנה בגלל שיש לך, שהוא לא נבנה בגלל העוונות שלך, אז תחזור בתשובה, מה הבעיה? תגיד, אני עכשיו נהיה צדיק עד שבית המקדש נבנה. עכשיו אני אתחיל להיות צדיק, כל הפרטים וזה וזה, אז בוא תן לי פעם בשנה נצום ונסגור את העניין. אתה מבין? זה כמובן, מה עכשיו אני אתחיל לבדוק כל זה?
כבר... אתה חושב שבן אדם שמתרגל מהבוקר עד הערב את הדיבורים האלה, כשהוא מקבל פצצה של כאב ראש, הוא אומר, כן, אני אומר, וואלה, טעים. אני אדם טוב בזה. כן, יש לו בחירה להגיד את זה. יש לו בחירה להגיד, הוא יכול לבחור שלא, הוא יכול לבחור שלא. לא מחויב שהוא ירצה את זה, אבל מחויב שיהיה לו את היכולת לרצות את זה. אבל אם כל כך נודע, הוא יכול לשקר את עצמו, הוא באמת כן, יכול לחוות כן. את זה? כן. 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 אם אלוהים יכול לברוא את העולם, שזה אומר בכלום לעשות משהו, אז אפשר לעשות כל דבר נוסף. בוא נמשיך איתך. מה אתה מבין? רגע, אבל אני לא מבין את הנקודה הזאת. הוא לא מודע, הוא יכול לשכוח. לא מבין, או? אני לא מבין, או? מה יותר מדויק? לא יודע. אני לא מבין כרגע. מה ההפך שלא מבין? מבין. מבין, נכון? שים לב, אני לא מבין את הנקודה הזאת. מה ההפך של זה? אני מבין. משהו אחר. מה האמצע של זה? לא, עוד פעם, אני לא מבין את הנקודה. מה ההפך של זה? אני מבין את הנקודה, נכון? זה כמו להפוך מרע לטוב. מה האמצע של מרע לטוב? מה האמצע שלהם? בין רע לטוב מה יש? מה יש בין רע לטוב? מה יש לא משנה? רע, טוב, באמצע לא משנה. עכשיו, אני לא מבין. מה ההפך של זה? אני מבין. מה האמצע של זה? מה ההפך של זה? מה האמצע של זה, סליחה? אדוני, עוד פעם, יש טוב בקצה השני, מה יש? מה יש באמצע? לא משנה. יפה. יש לא מבין? מה יש בצד השני? מבין. מה יש באמצע? מה יש באמצע? לא משנה. לא, מה יש באמצע? אני לא יודע. מבין באופן חלקי. מבין באופן יחסי. טוב, אוקיי. לא מבין מספיק. יפה, אבל מה אתה עשית? לקחת את הרע, אמרת לא מבין. אם היית מתרגל להגיד, אני לא מספיק מבין, זה בעצם לראות את הטוב שברא. ככה מתרגלים את זה. כשאתה אומר לי, אני לא מבין, זה בעצם לקחת דבר שהוא חצי טוב, חצי רע, והפכת אותו לרע. אתה באמת לא מבין בכלל? לא. אז למה אתה לא מבין? אתה עכשיו לקחת דבר שאתה אמרת, אני לא מבין. אתה בעצם תרגלת חשיבה שלילית. זה בוא ניקח משהו שיש בו גם טוב, ולא נראה את הטוב, נראה רק קטרה. זה נקרא לתרגל חשיבה שלילית? מה שהוא עושה עכשיו. לתרגל חשיבה שלילית. כן, כן. שלילית. כן. לעומת זאת, אם הוא היה אומר, אני לא מספיק מבין, זה לתרגל חשיבה חיובית, כי זה לוקח את הדבר, ורואה גם, גם את הצד השני. אבל, אמרתי. אתה הבנת מה אמרתי? אני הבנתי מה אמרתי. איך עושים את זה? לזה שבודקים, האם זה מיוחד? אני באמת לא מבין. כל פעם שאתה חושב דבר רע, תשאל את עצמך, האם זה נכון ב-100%? אם אתה חושב דבר טוב, אתה לא צריך לשאול כלום. אתה חושב דבר רע, האם זה נכון ב-100%? ואם זה לא נכון ב-100%, אתה חייב לתקן את זה. אני מראה לכם דוגמה, שתבינו, אם הוא היה מתרגל להגיד, במקום אני לא מבין, אני לא מספיק מבין, אני רוצה להבין יותר, או אני לא מבין מספיק טוב, אם הוא היה אומר את זה, זה שווה ערך לתרגל להפוך רע ללא משנה. כי זה כאילו השווה שלו, זה כאילו אומר, נכון שזה רע, אבל זה גם טוב. המבנה החשיבה של בן אדם שלוקח את חצי הכוס המלאה, הריקה, אומר היא גם מלאה, זה אותו מבנה חשיבה של בן אדם שאומר אני לא מבין, אומר אני גם כן מבין קצת. אבל אם בן אדם שאומר שהוא לא מבין והוא גם כן מבין קצת, אומר אני לא מבין, זה הרגל של בן אדם שלוקח את חצי הכוס המלאה, ואומר לא, היא ריקה הכוס. למה ריקה? רק ריקה. תגיד, לא מלאה מספיק. למה אתה? תסביר. לדבר באופן יותר מדויק. תן את הדוגמה הזאת, תסביר את כל הדוגמה. כל הדוגמה. אמרת שיש טוב ויש רע, ובאמצע יש לא משנה, ואז כמו שאנחנו דיברנו, יש מבין ויש לא מבין, ובאמצע יש לא מבין מספיק, או לא מבין לגמרי. למרות שאמרתי שאני לא מבין את הנקודה הזאת. לא אמרתי כלום. לא יכולת להגיד טיפה יותר טוב? לא מבין בכלל? לא יכולת להגיד לא מבין מספיק. אני מסביר לכם שבזה תלוי הדבר. תראה כמה זה רק אבל, כאילו כמה זה... אצל מי? אצל מי? אצלי, אצל עוד כמה. מחצה אותי עם המוחלטות שלך. אצל עוד כמה.
אולי אני אגלה שאני לא מבין בכלל, אני לא... אדוני, כשתגלה שאתה לא מבין בכלל, תגיד שאתה לא מבין בכלל. עד שלא גילית שאתה לא מבין בכלל, אתה חושב שאתה מבין קצת, אל תגיד לא מבין בכלל. כמו להגיד, ואולי אני אגלה שהחיים רעים, שהם יהיו רעים, תתלונן. כרגע אתה לא בטוח, תגיד אם חצי לא חצי רעים. טוב, אוקיי. אני מסביר, חשיבה חיובית מתרגלים בזה, בדברים האלה הקטנים. כאילו, בטוח לא בטוח, אולי. כל פעם שאתה אומר, תגיד אותו באופן יחסי. זה לא כמה זה קשה, לי זה קשה. וואלה, יש זווית נוספת. אבל זה תרגול אחר מהתרגול של ההפכים. זה אותו התרגול, ואל תחליט לנו איזה תרגולים פה, אני מסביר לך. זה אותו תרגול. זה תרגול משוחד. אדוני, אל תעשה לי מניפולציה, אני מסביר לך. כשאני אומר אל תעשה לי מניפולציה, זה עצמו מניפולציה. תעשה לי מניפולציה. תקשיב, אני מסביר לך פשוט, זה אותו תרגול בדיוק. לקחת דבר, לראות ההפך שלו, ואז לדייק. אותו דבר. אותו דבר. לחפש את ההפכים זה כמו לגרגע. אני לא מבין. מה ההפך? מבין. אוקיי, מה האמת? אמצע. זה אותו, על אותו מבנה, כי אם אינסטינקטיבית כשאתה אומר משפט, אתה מטיל ספק אם הוא נכון או לא. אם אתה אומר כזה דבר, כל מחשבה שעוברת לי בראש, אני מטיל ספק. בפרט אם היא רעה. אז קופץ לך רע לי, רגע מי אמר, אולי טוב לי. אוקיי, גם טוב וגם רע. אני לא מבין, רגע מי אמר, אולי אני מבין? אוקיי, אני מבין באופן יחסי. כל מחשבה שעוברת לך בראש, אם היא רעה, בטוח, 100%. ככה מתרגלים. טוב, מה רצית לשאול? לא, אולי נספר לקשדר איזה צורה. תלביש. למשל, נגיד, יש עניין שיש טיסה לחול, יש בן אדם אחד שמאוד מתרגש לקראת הטיסה והוא יראה את זה חיובי, איזה כיף הולך להיות. יש בן אדם אחר שהוא יהיה בחרדות מזה ומה עלול לקרות. נגיד, אותו סיטואציה, שני אנשים שונים, ואני מנסה להבין יותר טוב איך הוא באופן כל כך בלתי מעורר יכול להרגיש טוב וציפייה חיובית. איפה עשית את המניפולציה עכשיו? כשאספת את הבלתי מעורר, מי החליט שזה בלתי מעורר? אתה כדי להקצין את הפער, כדי להפוך את ההוא ליותר רע, אמרת זה מאוד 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 טוב. מי אמר בלתי מעורר? אולי גם הוא מעורר והוא מת מפחד שהמטוס לא יתרסק, הוא רק אומר לא, בוא נסתכל על החיובי. אתה לא יודע, נכון? אז למה אמרת בלתי מעורר? למה לך לסבך את החיים כשאתה לא חייב? איפה השאלה יותר קשה? כשזה בלתי מעורר או כשזה לא בלתי מעורר? איפה השאלה נהיית יותר קשה? שזה בלתי מעורר. זאת אומרת, הוא בלתי מעורר, ואני מסתכל על השלילי. אז למה אתה צריך להוסיף דבר שמסבך אותך כשאתה לא בטוח שהוא נכון, בפרט שהוא לא נכון? אדוני, אתה מחפש לעשות לעצמך רע? זה הסיפור. יפה, אז תסביר לי בבקשה, למה הוספת את הבלתי מעורר הזה? ככה זה נראה לי לפעמים. אתה אמרת, נראה לי שזה בלתי מעורר. אמרת, ואיך הוא באופן בלתי מעורער מצליח לראות את הטוב? למה אתה עושה את זה? סתם, אתה כאילו אומר, בוא נראה, סתם שאלה לא תהיה, בוא נסבך את זה כאילו, בוא נעשה כאילו... למה אני מקצין? למה? מה זה הקצנות האלה? למה? לא יודע, אני מבחינתי שאגיד, נכון, אני מודה, אני השטן, אני מנסה לעשות את עצמי רע. לא יודע, תגיד את האמת כבר. ואז לא תתלונן יותר. אתה מכיר את אלה שאם אתה נופל על סכין, הם באים אליך ומסובבים אותו? מכיר את אלה? אתה לא מכיר? הם מדברים עליך, אדוני. אתה רואה איזה חיסרון, אתה אומר, לא, לא מספיק לי שהוא רואה את הטוב והוא רואה את הרע, בוא נגיד שהוא רואה את הטוב באופן מוחלט. כדי כאילו נעשה את זה יותר כואב את הבעיה. למה? סתם. טוב, אז מה השאלה בעצם? שני אנשים נוסעים לחו"ל, בנוסע לחו"ל יש יתרונות וחסרונות, אוקיי? יפה. יש אנשים, זה כמו לי שאלה, מישהו אוהב בורקס ומישהו אוהב משהו אחר, כי זה אוהב את זה וזה אוהב את זה, אז באופן יחסי לפעמים הוא מפחד יותר, זה שיקולים. אתה תגיד משהו אחר, בהנחה שלשניהם היה את אותה אפשרות לחשוב, למה זה חושב ככה וזה חושב ככה? נגיד שתשאל אותו בן אדם, נגיד את השני, יש לזה הרבה סיבות, נגיד תשאל אותו שנהנה מהטיסה לחו"ל, מה אתה לא מפחד להתרסק? בכלל אני מפחד, אבל אני לא חושב על זה שזה יקרה, כי אין סיכוי, נגיד. כן. תראה, המצב האופטימלי... אוקיי,
אז מה אתה שואל בעצם? מה השאלה? אני רוצה שאלה פעמים קצת. לא, כי אפשר למשוך את זה להרבה מקומות. אני לא מדבר על סיטואציה שאתה יכול להסתכל על היתרונות וחסרונות, אלא זה משהו עתידי שאתה לא יודע מה הולך לקרות. הכל יכול לקרות, אתה נוסע ללא ידוע. בית מסוים, הסיבה שהבן אדם הוא מפחד יותר, זה בגלל שהוא יותר איש אמת. למה? כי הוא אומר, אתה אמת, ואם המטוס יתרסק? אומרים לו, אבל מטוסים לא מתרסקים בדרך כלל. כאילו יש אמת, אתה מקווה שהוא... אומרים לו, אבל מטוסים לא מתרסקים בדרך כלל. הוא אומר, אז זה הסיבה שאני מפחד שהוא יתרסק. למה? כי אם אחד לאלף מתרסק, והאלף האחרונים לא יתרסקו, זה מגדיל את הסיכוי שאני אתרסק. הפוך, אומרים לו, למה? מתי ראית לאחרונה שהמטוס מתרסק? זה הסיבה שאני מפחד. כי עכשיו הסטטיסטיקה כאילו פועלת לרעתי. מי שעומד בעצם זה בן אדם שרואה כאילו שכל האפשרויות מתקיימות. תן לי להגיד מה אמור להיות בעולם אופטימלי. בעולם אופטימלי כשאתה עולה למטוס אתה צריך לדעת את האמת שיש סיכוי של 1 ל-X שהוא יתרסק. אבל צריך גם לזכור שאם הוא יתרסק לא יקרה כלום. ומתוך המקום הזה עכשיו תבחר על מה בא לך להסתכל. על האופציה של הוא יתרסק אני לא רוצה למות, או על האופציה של אני מפחד שהוא יתרסק אני לא רוצה לעלות למטוס. זה מה שאומר בעולם אופטימלי. בעולם אופטימלי, אתה אמור להגיד, מבחינתי הכל טוב באותו מידע. יתרסק, לא יתרסק, כן יתרסק, אני אמות, אני אחיה, יהיה, לא יחטפו אותי, לא משנה, יהיה בסדר. בעולם אופטימלי, אני חי ככה. את כרגע לא חיה ככה. אני ו... החתולים אצלך בבית? אני יודע שאין חתולים בבית, אוקיי? אבל לא יוצר שיהיו חתולים בבית. איך הם חיים? לא ככה? ככה. ככה. הכי קרוב להבנה שלי של חתולים נניח, כי נראה לי שככה. אז למה את אומרת מי חי ככה? אני לא מסיבה את זה. אז את משחקת אותה כאילו אכפת לך מעולם החתולים, ואת מתנסית מעליהם, אפילו לא ספרת אותם כאופציה בכלל. מה זאת אומרת? את טיפוס שאוהב חתולים באופן כללי. כן. יפה. עכשיו, כשאת מדברת... מה הקשר לחתולים אבל עכשיו? אני מסביר לך. דיברתי על המין האנושי, מה הקשר? סליחה, בחתולים לא... לא, כי אני אגיד לך גם למה הם לא מחשיבה אותם. אני אגיד לך גם למה הם לא מחשיבה אותם. תצאי לראות את החומרת ליד החתול, נראה שהוא לחומץ. בגלל, דווקא בגלל... נראה אותה חומרת ליד חתול, אני לא מחשיבה אותם. מה פה חתול? גם היית מנסה לדבר ככה? אני לא מחשיבה אותם כי אני... תקשיבי, אל תגידי מי חושב ככה, כי יש גם את החתולים. הם החתולים שלי, זה ברור. כי הם לא חושבים כמוך, כי הם חושבים בצורה אופטימלית. נכון. יפה, למה את אומרת מי חושב ככה? למה כאילו לא לקחת אותם בתוך אלה שחושבים ככה? מה הנקודה? לא הבנתי. נסביר לך עוד פעם. את אמרת מי חושב ככה, נכון? זאת אומרת, מבחינתך למה? רגע, אבל חתולים חושבים ככה. את אומרת, לא, אבל אני לא חתול. נו. למה לא, למה לא, למה לא, למה את לא חתול? מי, לפי מה את חושבת? את מתנשאת? תגידי, אני רוצה להשתייך למשפחת החתולים. כן, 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 ללמוד, ללמוד. ללמוד, מה חתול? להגיד, איך הוא אני כמוהו? אם את רואה בני אדם, נגיד שחושבים אחרת, את יודעת צריך מה יש יותר, בעלי חיים בני אדם. אבל חתול, יש לו מערכת שעובד אחרת. עוד פעם, את מתנסית מעל בן... מה, אין לו רגשות? מותר להתעלל בחתולים? מה, איפה אני יודעת? מותר להתעלל בחתולים בעיניך? לא. אין לו רגשות אבל. אין לו פחדים, אין לו רגשות, מה אכפת לך? מי אמר שלא פחדים? אה, יש? מה את חושבת? אני חושבת שיש לו פחדים, אבל... עכשיו את לוקחת חתול לעלות למטוס, ושם אומר רגע, אם המטוס יתרסק, ומה יהיה שם? אתה יודע, איזה פחד. ומה קורה אחרי שהוא נמצא? ומה קורה אם מכסים לו את העיניים? אם מכסים לו את העיניים, מה קורה באותו רגע? למי? לחתול. מה קורה לו? לא נכון. סבור שבו... תנסי. הוא לא פוחד ממה שהוא לא רואה. יופי, זה חתול. לא, לא ספק. כל הבעלי חיים שמעבירים אותם מקום מקום, שהוא מכסים את הראש, הוא אומר, מה, אני לא רואה, אין כלום. לא כל הבעלי חיים, אתה לא מבין כנראה ממש את כל עולם החי. את כנראה לא ממש מבינה מה אני מבין. לא, זה כאילו, אני לא מבינה בכלל מה הקשר, אבל בין מה שאני אמרתי לבין חשיבה. שאל תגידי, שאני מדבר על חשיבה אופטימלית, אל תגידי מי חושב ככה, כי יש הרבה יצורים בעולם עם מערכת רגשית מפותחת שחושבים ככה. כמו לדוגמה, חתולים. חלק גדול מהם לפחות חושב ככה. בהנחה שהוא חושב. את כל הטקסטים האלה שהתעללו בחתולים, שהתעללו בחתולים, ואת תגידי למה הוא מתעלל בחתולים, אנחנו נגיד לך, אבל מי אמר שהוא חושב, מי אמר שהוא מרגיש, את יודעת, את ראית, אולי הוא בכלל רצה להתאבד ועזרו לו. אבל זה הרגישות שלי לעניין, כאילו זה... אני לא הבנתי בכלל את כל ה... תקשיבי, להגידי לך. אולי כדי שאני לא אשמע אותו.
טוב, בוא נמשיך אתה, הלאה. אתה הבנת? בעולם אופטימלי? מה הבנת? בעולם אופטימלי זה לא משנה בעצם. שיש לך את ה... אתה מתחיל מה לא משנה, ומשם אתה בוחר אם אתה רוצה לפחד, לא רוצה לפחד, רוצה ככה, רוצה ככה. אז בוא נחזור לשאלה שלך, מה השאלה המקורית? השאלה המקורית הייתה לגבי החשיבה החיובית, איך לפתח חשיבה חיובית, איך, מה ההבדל בין מה שחושב חיובי לבין מה שחושב שלילי. אז מה התשובה? התשובה היא שבן אדם